הראשונים ומקווה להמשך. יש לנו שלושה דוברים ואחר כך תהיה גם עם תגובה של פרופסור דן. הדובר הראשון הוא דוקטור אבישי בר-אשר, הוא מלמד במחלקה למחשבת ישראל באוניברסיטה העברית בירושלים. ספרו האחרון נתפס במגנס ונקרא מסעות הנפש, גן עדן במחשבה ובדמיון בספרות הקבלה בימי הביניים, אבל היום הוא ידבר על משהו יותר רחב בהתאם לנסיבות, כן? ספר רחב, אז גם דורש דיונים רחבים, והוא יישא דברים תחת הכותר, תפיסות כוללות של ההיסטוריה הרעיונית בתולדות תורת הסוד העברית ליוסף דן. בבקשה. ערב טוב, תודה לך יונתן. שלום לך פרופסור יוסף דן, אני רוצה לפתוח כמובן בברכות, אני שמח לראותך וכמובן את הכרכים שיוצאים, הולכים ויוצאים בקצב מוגבר בעשור וכמה שנים האחרונות. וכפי שאמרת, יונתן, לדבר, להקיף מפעל כזה לא נוכל בערב אחד. אני רוצה עוד קודם לכן להודות לאנשי מרכז שזר, גם תודה מיוחדת לנועה, תודה מיוחדת לנעמה, תודה לאורחים ולחברי המושב, וכמובן לציין בפתח הדברים שאני שמח, ולעונג הוא לי לדבר הערב על הסדרה הזו, שאני עוקב אחריה מהכרך הראשון, כפי שאמרת יונתן, עד הכרך שיצא לפני למעשה חודש או כמה שבועות. אז כפי שאמרתי בכותרת, כפי שהצגת אותי את דבריי, אני רוצה באמת לדבר על תפיסות כוללות של ההיסטוריה, לדבר על תפיסות רחבות שאפשר ללקט מהקריאה ארוכת השנים בכרכים הרבים, אבל עוד קודם לכן, כך בשיחות ביני לבינו, לקראת הערב הזה, סיכמנו שנאמר מילה או שתיים על קהל היעד, קהל הקוראים, שהוא קהל רחב מאוד של הספרים הללו, ודאי לא רק חוקרי קבלה כמו פרופסור מאיר או פרופסורים חשובים אחרים שיושבים פה, אלא למעשה יש כאן מפעל שמנסה לפנות לכמה וכמה מעגלים בו זמנית. כן, ספר או למעשה סדרת ספרים מאוד גדולה שפונה מצד אחד אל החוקרים ומנהלת, כפי שאמרת, שיח עם מחקר כולל עדכני ביותר שרואה אור תוך כדי שהסדרה הזו מופיעה, אבל בראש ובראשונה פנייה לקהל משכילים רחב, לקהל קוראים, וכמובן גם לתלמידים ותלמידות שבאות ובאים בשערי עולם המסתורין או ספרות המסתורין היהודית, משילעת העתיקה ועד לימי הביניים, וזה באמת לקראת הציפייה לכרכים הבאים. אני חושב שאין תקדים, אמרתם את זה, אין תקדים לכך שחוקר אחד מבקש לחסות תחום כל כך רחב, כותב את תורת הדברים ומסרטט את ההיסטוריוגרפיה ואת הסיפר בצורה כל כך רחבה על פני מקשטת כל כך רחבה של תקופות, מחברים וספרים, ולקראת הערב הזה חשבתי על הייחוד של העולם הזה, או של התופעה הזאת, בתוך עולם שעובר למה שקוראים לו בעברית מיקור המונים, או crowdsourcing, לתבנית של אנציקלופדיות חופשיות וכתיבה משותפת של מפעלים על ידי הרבה בני אדם, פתאום רואים אדם אחד, חוקר גדול אחד שמתפנה ומקדיש... לא יש עשין וידאו, עשין המבין. סליחה. ומקדיש ממרצו להקיף תקופה כל כך רחבה או תקופות כל כך רחבות והקשרים כל כך רחבים. אני חושב שכבר בדבר הזה אפשר לראות את היקף התרומה שיש לפנינו. אני אדבר בשם התלמידים שאני רואה אותם בתור מי שמלמד קבלה בימי הביניים, ואנחנו משתמשים בכרכים הללו, אני יכול להעיד בשמם של התלמידים שהדבר הזה באמת משמש בראש ובראשונה פתח, פתיחת שערים, הכנסה לתוך עולמות ועוד עולמות שונים ומשונים שאנחנו מנסים להקיף אותם מי יותר ומי פחות בתוך כדי הלימוד. לא רוצה להרחיב עוד על התרומה של זה לקהלים הרחבים או לקהל התלמידים, אני רוצה להתמקד בדבריי דווקא לתרומה החשובה של הסדרה שלפנינו, לקהילת החוקרים ולספרות המחקר, דברים בכיוון הזה כבר פתחת ואמרת פרופסור מאיר לפניי, וכאן כמובן העיד גם את עדותי האישית על יחסי לכרכים האלה, השימוש שאני עושה בכרכים הללו והתקווה שאני חושב שמעוררים את הכרכים הללו לקראת הבאות. צריך לומר, הנושאים שבאים מסוכמים, נידונים, מוכרעים בתוך הכרכים הללו אינם נושאים שנחתם הדיון בהם. אלה נושאים שמתעדכנים כל הזמן, נכתבים בהם עבודות מחקר, הנושאים מתרחבים. ביטוי לדבר הזה אפשר לראות בכרכים עצמם, שבעצמם מתעדכנים עם המחקר החדש ביותר.
ובתוך המערך הזה אפשר למצוא את פרופסור דן נכנס לעוד ועוד שאלות שהן שאלות שמפלחות את אוויר מחקר ספרות הסוד היהודית, כולל שאלות חדשות ביותר. נדמה לי שבמובן הזה ההתקבלות בקהל המשכילים וגם בקהל החוקרים היא תהליך מיידי שכבר החל. אפשר לראות הרבה מאוד ספרות שמגיבה לטענות של פרופסור דן. צריך לומר שחלקן טענות שכבר הושמעו בסדרות של מחקרים שכתב דן לאורך שנים. חלקן טענות חדשות שטוען אותן לראשונה פרופסור דן בקרחים הללו, אבל למיטב התרשמותי זה כבר מזין דיון ער, דיון מאוד מעניין בתוך ספרות המחקר, ויש להניח שהתהליך הזה רק ילך ויגבר. אני חושב שציינת משהו בכיוון הזה, לא מדובר פה על כמה נושאים, על עשרות נושאים, אלא על מאות סוגיות שאפשר למצוא את הדיון בהם, כשלוקחים את כל הכרכים האלה ודנים בהם בצורה כוללנית, בכל דף, בכל עמוד, בכל צעיף, מתעורר נושא חדש, מתעוררת סוגיה, כולל סוגיות שבאמת ממתינות להכרעה, ואפשר למצוא את דעתו של פרופסור יוסף דן נאמרת בהם בצורה ברורה במרבית המקרים. אני רוצה, כפי שקבעתי בכותרת דבריי, לדבר דווקא על תפיסות כוללניות, תפיסות כלליות שהולכות ומצטברות מתוך הקריאה עמוד עמוד, פרק פרק וקרך קרך, ששם או בהן נמצאות הטענות הגדולות, ההשערות הגדולות, התרומה הגדולה, הרחבה, שבה עומד המחבר פרופסור יוסף דן ומביט על היצירה הגדולה הזאת ובעצם מתווה דרך לקהל החוקרים, ואני מניח שגם פותח דיון ופותח פולמוס לגבי כל אחת מהטענות או השערות שאני אנסה להתייחס אליהן. צריך לומר שהאפיק ההיסטורי כמובן מרומז כבר בכותרת הסדרה, אנחנו מדברים על תולדות תורת הסוד העברית, ובהמשך לכך מלאכתו של המחבר פרופסור יוסף דן היא מלאכתו של ההיסטוריון של הרעיונות. צריך לומר שזהו המזהה העצמי הרווח ביותר לאורך כל הכרכים שלפנינו, שבהם המחבר מזדהה כהיסטוריון שעומד מביט בתופעות, מכריע בתופעות, מברר את התעודות ובסופו של דבר מספר את הסיפור, ואת זה תמצאו בעצמכם בקריאה בחיבור. לא חוקר הדת ולא חוקר המיסטיקה ולא פילולוג, אלא בראש ובראשונה ההיסטוריון שמביט על התופעות ומנסה מעבר למענה לשאלות ספציפיות, לנסות ולהתוות תשובות גדולות לשאלות גדולות. מבין השאלות הללו אני רוצה להתמקד מהטענות הללו בשלוש טענות גדולות שאני אנסה להתייחס אליהן בקצרה, וכמובן שאפשר להעריך ואפשר להרחיב לגבי כל אחת מהן, ואת זה נעשה לא בהזדמנות הזאת. התזה הראשונה שאני חושב שהיא תזה מאוד מאוד מעניינת, שהביטוי שלה נמצא כבר בעיון בין כרכי הספר, כבר בעילול בין הכרכים השונים אפשר להתרשם בבחירתו של פרופסור יוסף דן למיין ולארגן את הידע ההיסטורי בכרכים הללו בצורה חדשה, באופן חדש. אם השווינו קודם או אם ניסינו לחזור אחורה לפרויקטים הגדולים של דור מוריו של פרופסור יוסף דן, גרשום שלום, ישעיה תשבי, אפשר לראות את הבחירה הברורה לעסוק בתולדות המיסטיקה היהודית כתולדותיהם של זרמים, אולי כתולדותיהם של רעיונות, כשהמבנה המרכזי שמארגן את הידע הוא הזרמים, הרעיונות ואולי התופעות. כנגד הבחירה הזאת בוחר פרופסור דן בכרכים שלפנינו להתמקד ביחידת הבסיס בחיבורים ובמחבריהם. אני מדגיש גם בחיבורים וגם במחבריהם, ודרך העיון בחיבור, בספר, ביצירה הכתובה ובאישיות שעומדת כמחבר במקרים שבהם אנחנו מכירים את המחבר מאחורי היצירה, הולך ונרקם הסיפור, הולך ונרקם הנרטיב הגדול של כל חוג, של כל קבוצה ובאופן יותר רחב של התופעות הגדולות שנידונות בספר. כמובן, כשמשווים את זה לבחירות קודמות, יש כאן הפתעה, יש כאן בחירה חדשה, וגם כשמשווים את הבחירה הזאת של פרופסור דן, לניסיונות אחרים שאפשר למצוא אותם או אופנות אחרות ולבחירות אחרות לארגן את הידע ואת המבט על תולדות המסתורין היהודיים בימי הביניים וגם בכלל. אנחנו יכולים לחשוב על מחקרים שמתמקדים בתופעות, מחקרים שמתמקדים בהשוואה של תופעות להקשרים היסטוריים אחרים, אבל בחירתו של פרופסור דני בראש ובראשונה למנות ולשזור את הסיפור דרך מבט על יצירות, דרך דיבוב קולם של היצירות עצמם ודרך כך גם דיבוב קולם של המחברים. ברור ומובן שבבחירה הזאת יש סכנה או אילוץ להיקלע לפעמים לתוך מבוך התמונות הליניאריות, של תמונות קוויות שנוצרות כאשר מספרים את הסיפור דרך הכתבים,
ולבעיה הזאת מודע היטב פרופסור דן, הוא מצביע עליה, הוא מנסה גם לשבור אותה, באמצעות הסיכומים המאוד מעניינים שמופיעים בין פרק לפרק בכל כרך וכרך, אפשר למצוא את התמודדותו של פרופסור דן עם האתגר הזה, עם הניסיון להזהיר את הקורא מפני קבלת יתר של התמונה הקווית שנוצרת כאשר מטיילים מחיבור לחיבור וממחבר למחבר, וגוררים את ההיסטוריה בכיוון הזה. אתגר אחר שאיתו צריך להתמודד פרופסור דן ומתמודד איתו בכל הכרכים שלפנינו, זה האתגר החשוב שקשור לשאלה של הזיקה בין מחברים לחיבורים, בין כתבים ליוצריהם. עובדה ידועה היא שחלק חשוב מתוך הספרות שמתחברת בקבלה בימי הביניים וגם בחוגים מיסטיים אחרים שפועלים בימי הביניים, היא ספרות שהיא אנונימית, ספרות שהיא פסדונימית, ספרות שהיא פסאודו-אפיגרפית, או בקיצור, ספרות שההכרעות לגבי זהות מחבריה נמצאים עדיין לפעמים במוקדם של ויכוחים סוערים. לתוך התמונה הסבוכה הזאת נכנס פרופסור דן כדי להציג קודם כל את האפשרויות השונות שנידונו במחקר, אבל בצורה עוד יותר מעניינת מכך, להכריע ולקבל הכרעות קשות גם במקומות שבהם השאלה סבוכה. אם תרצו דוגמה מרכזית ומובילה לסיפור הזה, תוכלו להביט בכרך החשוב שעוסק בספרות הזוהר ובספר הזוהר, שהוא כמובן כרך מרכזי מאוד בשבעת הכרכים שאנחנו חוגגים את סיום כתיבתם היום, שבעת הכרכים על הקבלה בימי הביניים, שהופכים להיות גם, זהו כרך שהופך להיות כרך מארגן, חלק חשוב מהקבלה בימי הביניים בתמונה שבה מביט פרופסור דן, היא קבלה שמובילה לקראת הופעתו של ספר הזוהר ומתרחשת במקביל אליו, ובדומה גם לאחריה מתרחשת יצירה שאפשר לקרוא לה יצירה בעקבות הזוהר, זה למעשה תוכנם של שני הכרכים י"ב וי"ג שהופיעו לאחרונה. לתוך השאלות האלו של זיהוי מחברים, של הכרעה שאלות של authorship, מחברות, נכנס פרופסור דן ומנסה כמובן ליטול את כל ההוכחות שהועלו עד כה במחקר בכל מקרה ומקרה, להכריע ביניהם וגם להשמיע אמרות עקרוניות, אמרות עקרוניות לגבי הבחירות השונות שאפשר למצוא היום בשוק האפשרויות בספרות המחקר. תזה אחרת או השערה גדולה אחרת שאני רוצה להתייחס אליה, השערה השנייה קשורה לניסיון המאוד מעניין של בידוד. השערה כן, יש לנו בעיה במיוט, אני מקווה שאתם שומעים אותי. אז טענה חשובה אחרת שפרופסור דן מעורר אותה לאורך כל הכרכים ומנסה להשמיע אותה כטענה עקרונית, זה בעצם קשורה לניסיון שלו לאפיין אגד של תכונות משותפות או מרכיבים משותפים, שאותם אפשר לזהות בכל אחת ואחת מן השיטות, אצל כל המחברים והחיבורים שמיוצגים בכרכים הללו. זוהי משימה מאוד מאוד מסובכת, משימה מאוד מאוד מאתגרת, היינו אומרים היום, אבל כאן אפשר לראות את הניסיון המעניין של פרופסור דן, לנסות ולהתוות כמה קווי שיתוף מרכזיים שיכולים להפוך להיות עקרונות מארגנים לקבוצות ולחוגים שלא תמיד קל לראות את הקשר ביניהם. אם תרצו, זה הניסיון של פרופסור דן לגדור הרבה מאוד חוגים, יצירות, חיבורים שלא תמיד מבחינים בקשר ביניהם תחת קורת גג אחת ולהפיק תועלת מתוך ההשוואה הזאת או מתוך החיבור הזה. על פי פרופסור דן יש אגד מצומצם של תכונות משותפות שאותם אנחנו יכולים לזהות במרבית היצירה האזוטרית שצומחת בימי הביניים. אפשר לחשוב על הכתיבה המעניינת של פרופסור דן על תפיסות תיאולוגיות ותיאוסופיות של אלוהות מרובדת. זה הכללה שאותה מציע פרופסור דן כדי להציג הרבה מאוד תיאולוגיות, היינו אומרים, שמתפתחות ולא תמיד נראות דומות בנוף היצירה המסתורית או יצירה המיסטית בימי הביניים. אפשר למנות את תשומת הלב המיוחדת שמפנה פרופסור דן לעיסוק הגובר כמעט בכל חוגי הסתר שפועלים בימי הביניים בפרשנות ספר יצירה, ואפשר לחשוב על דוגמאות נוספות, כמו הכתיבה של דן על המרכזיות שלדעתו תופס החיבור שיעור קומה בעיצוב דמות האל, ושוב בחוגים וקבוצות שלא תמיד היינו מחברים ביניהם. צריך לומר שהמחשבה על הקבלה בימי הביניים לזרמים שלה, לשלוחות שלה כחולקת תכונות יסודיות, הופכת גם את, או מאפשרת לפרופסור דן להשכין בהקשרים יחסית קרובים, גם כרכים שהופיעו קודם לכן, קודם לשבעת הכרכים האחרונים, אני כמובן מתכוון לשני הכרכים המופתיים על תולדות תורת הסוד באשכנז, חסידות אשכנז, שהופיעו
בכרך החמישי והשישי לפני הסדרה על קבלה בימי הביניים, וכאן אפשר לראות גם בכרכים ההם, גם בכרכים על הקבלה בימי הביניים, וגם בשיחה שמתפתחת ביניהם, את הניסיון המאוד מעניין של פרופסור דן להתוות את מה שאני קראתי לו אגד תכונות משותפות, שבאמצעותם אפשר להביט על התופעות האלה כתופעות שזוקקות ומצדיקות דיון אחד, דיון כוללני אחד וקורת גג אחת. מעבר לטענה עצמה, שהיא טענה מעניינת שאפשר לבדוק אותה לגבי כל פרק ופרק, סעיף וסעיף בספר, חשוב לומר שהדבר הזה מצמיח גם תועלת פרשנית מאוד חשובה לפרופסור דן, שבעצם על ידי זיהוי אגד הרעיונות הזה, הרבה פעמים מצליח לפצח חידות שקשורות בעיקר לחוגים שהידיעה שלנו אודותיהם נותרת סתומה. אם בשל האופי הסתום של כתיבתם, אם בשל הבעיות האחרות, ההיסטוריות שכרוכות בבירור ההקשר שלהם. מי שיקרא את הדיון של פרופסור דן בהקשר שבו צומח ספר הבהיר, או בחוג שנקרא חוג העיון, ובהולדתם של המקובלים הראשונים בפרובנס, יוכל למצוא בדיוק על מה אני מדבר, איך, כיצד האגד הזה, אגד הרעיונות שלפעמים נמצא ברור ומפורט יותר בחוגים אחרים, הופך להיות כלי פרשני שבאמצעותו מציע פרופסור דן לפתוח או לפענח בדרך אחרת את, את התופעות שקשות יותר לגילוי וזוקקות יותר באור. אין ספק שהנטייה למצוא את הדומה והמשותף, שהיא גם משכינה בצורה מאוד יפה ומעניינת את הדברים יחד תחת אותו כרך, מעוררת גם אתגרים, ואין ספק שהאתגרים הללו יזכו לדיון, אבל חשוב לומר שעצם הניסיון הזה הוא ניסיון חדשני, הוא ניסיון מעניין, וניסיון שפורץ אפילו את המסגרת שהזכרנו קודם של הזרמים העיקריים, של הניסיון לתאר זרמים שונים שיוצאים ממקום אחד, בא פרופסור דן וטוען מעבר להיבדלותם של הזרועות או הזרמים השונים, העובדה שהם מתפקדים בהקשר היסטורי כללי אחד, ובתקופה היסטורית כללית אחת, לכך אפשר להוסיף את אגד התכונות שלהם ולראות שיש כאן תופעה תקופתית שראוי לתת עליה את הדעת גם בהקשר הכולל שלה. אני חושב שבעניין הזה תהיה תרומה מאוד חשובה לכל הסעיפים השונים בספר, בניסיון החדש והמרענן של פרופסור דן להביט עליהם מתוך ההקשרים הללו. אני לא רוצה להרחיב עוד על ההשערה הזאת או לטענה הזאת, אני רוצה לעבור לטענה השלישית והאחרונה שאני אתייחס אליה, והיא נוגעת יותר לשאלה או לשאלות המסקרנות של מוצא מקורות, המקורות הרעיוניים וכמובן המקורות ההיסטוריים שמתוכם ובעקבותיהם מופיעים ומתפתחים הזרמים השונים וגם הכתבים השונים במיסטיקה, במסתורין היהודי בימי הביניים. ואפשר למקד שוב את תשומת הלב דווקא בקבלה שאליה מרבית שבעת הכרכים האחרונים מוקדשת. כאן אפשר לפגוש בתזה המעניינת של פרופסור דן שהמקורות ההיסטוריים הקדומים או הסביבתיים יכולים במקרה, יכולים להיזנח הרבה פעמים לטובת ערוץ אחר שהוא ערוץ הרבה יותר אורגני, ערוץ הקשרים האורגניים הרעיוניים של המסתורין היהודי בימי הביניים לתנועות או ליצירה שהופיעה החל בשלהי העת העתיקה דרך ספרות ההיכלות והמרכבה, דרך תקופות יותר מאוחרות, ובסופו של דבר הזינה את אותם זרמים שונים שדיברתי להם ביחס לטענה הקודמת. כאן אפשר למצוא אולי ביטוי שמגדיר יותר מכל את המילה החשובה בכותרת, המילה העברית, תורת הסוד היא עברית בראש ובראשונה לפי פרופסור דן. אחת או אחת המשמעויות של המבט הזה היא שבתורת הסוד שצומחת בימי הביניים אפשר לזהות במקרים רבים שורשים ויסודות של ספרות סוד, של מסורות ספרותיות ספציפיות שהתפתחו על ידי יהודים ובדרך כלל בשפה העברית או בשפה הרמית, בפאזות יותר קדומות של תולדות המיסטיקה היהודית. וכאן אפשר לראות את פרופסור דן מתווכח או מתפלמס, לפעמים בצורה גלויה, לפעמים בצורה מעט סמויה, עם כל מיני דרכים אחרות שסגסגו בעבר או מסגסגות היום, לנסות ולהסביר את שאלות המקורות או שאלת המוצא של רעיונות מרכזיים שצומחים בתוך הספרות הזאת. מי שיביט לשם דוגמה בדיון המעניין והארוך של פרופסור דן בתולדותיו של ספר הבהיר, ששם אפשר למצוא חידושים חשובים שאותם משמיע פרופסור דן אפילו בהשוואה לדברים שהוא עצמו פיתח במחקרים קודמים, יוכל לדעת ולמצוא למה אני מתכוון, בעצם הצעתו של פרופסור דן שתחת כל מיני השערות מעניינות שפרחו בעבר לחפש את המקור, את המוצא, את ההתחלות בכל מיני מקומות שלא בוררו ולא הובהרו מבחינה היסטורית, קל, פשוט, מוצלח ופורה יותר לפנות אל הערוצים של הספרות המיסטית, נקרא לה המיסטית החזיונית היהודית, משלהי העת העתיקה וההתקבלות שלה בימי הביניים.
מעבר לכך, הרבה מההצעות הפרטיות בספר, זאת לא רק טענה כללית, או איזו תזה כללית, או השערה כללית שמעורר פרופסור דן, זה הופכת להיות שוב הצעה פרטנית, שבמקרים רבים עוזרת או פותחת, מסייעת לחוקר, לפענח את הכתובים הסבוכים שעומדים לפניו. אפשר לראות את פרופסור דן משתמש בכלי הזה, של המבט דווקא לספרות הזאת, אפשר להוסיף גם לכך כמובן, את הספרות הרבנית הקלאסית, ספרות התלמוד והאגדה, שגם היא מקומה החשוב לא נכחד מתוך הדיון. זה בעצם מאפשר לפרופסור דן, הוא פותח ערוץ פרשני חשוב, ובמקרים רבים גם מכריע בשאלות מוצא, באופן אחר, שונה ומקורי, מאשר התרגלנו או מצאנו במחקרים אחרים שקדמו, או במחקרים אחרים שאפשר היה למצוא אותם, כמובן ברקע לדיונו של פרופסור דן. גם כאן, אני חושב שהמקשטת הרחבה שפותח פרופסור דן, מנהלת גם שיח מאוד מאוד ער עם מגמות שהפכו להיות מאוד פופולריות בשנים האחרונות, בעשורים האחרונים, שלפעמים לא מחפשות דווקא את ההשפעה או את הקשר או את הזיקות ההיסטוריות והספרותיות, ומחפשות לפעמים את הפתרון דווקא בבירור התופעות, בחקר השוואתי של יסודות דתיים או יסודות רעיוניים, והדבר הזה באמת מקבל איזושהי קריאת תיגר מאוד מאוד רצינית בתוך כל הכרכים שנמצאים לפנינו, דרך הטענות הגדולות שאני ניסיתי לזכור כאן. אמרתי, פתחתי ואמרתי, כל אחת מהטענות הללו דורשת הערכה הרבה יותר רחבה מהתיאור הקצר שהצעתי כאן, ואין לי ספק שכל אחת מהן, הן במופע הכללי שלה, בהופעה הכללי שלה כעיקרון מנחה, והן באופן שהיא הולכת ומתפרטת לתוך עשרות ולמעשה מאות דיונים וטענות ברחבי הכרכים, תזין פולמוס ער, דיון ער, ומבחינה הזאת תוסיף להיות רלוונטית עוד ימים ארוכים ושנים ארוכות ועשורים ארוכים של תגובות לסדרה החשובה, הרחבה והמעניינת שלפנינו. אני רוצה להודות לכם, אני רוצה לסיים את דבריי בברכת אורך ימים ושנים למחבר, לפרופסור יוסף דן. אנחנו כמובן נמתין בקצב של כרך לשנה, שאתה מצליח כמובן לשבור אותו, נמתין גם לכרכים הבאים. אז אני מודה לך באופן אישי, ואני מודה לכם על ההזדמנות לדבר בפניכם הערב. תודה רבה, אבישי, על הסקירה הנכבדת הזו. וכמו שהבטחתי לכם, הספרים האלו מעוררים, כן? וזו מטרתם, ואני חושב שעוד יהיו הרבה מאוד דיונים מחוץ למסגרת הזו על תוכנם. הדוברת הבאה היא פרופסור רחל אליאור, קלת פרס גרשם שולם, פרופסור אמריטה במחלקה למחשבת ישראל באוניברסיטה העברית בירושלים, עמיתת מחקר בכירה במכון וניר בירושלים. אני לא אמנה את מפעליה הרבים, החופפים מבחינת הזמן, גם חלק מהפעילות של פרופסור דן באוניברסיטה העברית, רק אזכיר שני ספרים גדולים שראו אור לאחרונה, ספר בין שני כרכים, על ישראל בעל שם טוב ובני דורו, וספר נוסף, סבתא לא ידע קרוא וכתוב, ספר רב עניין, אבל היום היא תדבר על שאלה לכאורה פשוטה, אבל כפי שנראה, כנראה זה לא פשוט בכלל. מהו הסוד בתורת הסוד? פרופסור אליאור, בבקשה. תודה רבה. אני שמחה להשתתף בכנס הנכבד הזה לכבודו של פרופסור דן, ולכבוד סדרת הספרים היפה על תולדות תורת הסוד העברי. אני מודה לדוברים הקודמים, ואני מברכת את פרופסור דן, כמו שאמרו קודמיי, להמשך עבודה ויצירה, אנחנו ממתינים לכרכים הבאים. אני רוצה לפתוח, נאמר, בנקודת המוצא ההיסטורית. אנחנו למעשה היום חוגגים 100 שנה, מאז ראשיתו של המחקר בתורת הסוד, פרופסור גרשום שלום, ראשיתו של המחקר בארץ. פרופסור גרשום שלום עלה לארץ ב-1923, כמעט לפני 100 שנה, אחרי שהוא פרסם את הדוקטורט על ספר הבהיר. הוא הביא איתו כ-1500 ספרים, ובמשך עשרות שנים הוא פיתח את מחקר הקבלה מדורות של תלמידים, ביניהם פרופסור דן, ויצר את היצירה שבסוף ימיו עברה לספריית שלום. כלומר, כאשר הלך גרשום שלום לעולמו, כידוע, הוא השאיר
12,270 ספרים שעברו לאוסף שלום. היו לו עוד ספרים, אבל הספרים האלה, 12,270 הספרים, כולם ספרי קבלה, סוד, מיסטיקה. כלומר, אנחנו מדברים על אלפי ספרים, 12,270 ספרים. כשאנחנו מתבוננים ב-13 הכרכים שפרופסור דן כתב וחקר וערך, אנחנו צריכים להבין את נקודת המוצא. פרופסור דן, יחד עם דוקטור אסתר ליבס, הכין את הקטלוג של אוסף שלום. כלומר, הוא עבר על כל 12,270 הספרים האלה. אפשר לומר שזה היה השלב הראשון שממנו עלה הפרויקט של תורת הסוד. דהיינו, פרופסור דן היטיב להכיר יותר מכל אדם אחר, בגלל העבודה על הקטלוג הזה, את הכרטיסיות ואת האיולים ואת הרישומים של 12,270 הספרים, שהם האוסף של גרשום שלום, של תורת הסוד, שאין דומה לו בעולם. עכשיו, כדי להחליט לכתוב היסטוריה של תורת הסוד, הוא היה צריך לברור את אותם עשרות או מאות ספרים מתוך האלפים האלה, ולהפעיל שיקול דעת, מהו אותו עמוד שדרה שסביבו הוא יבנה את הכרכים של תורת הסוד, משום שמאוד קשה להכריע, כאשר יש לך 12,270 ספרים, מהו החשוב. ההחלטה הייתה החלטה היסטורית, כלומר, כמו ששלום סידר את הספרייה שלו, בסדר כרונולוגי, ככה פרופסור דן בונה את הכרכים של תורת הסוד, כלומר, מלכתחילה, הנושא היה האפיון ההיסטורי של ספריית תורת הסוד היהודית. היסטוריה, עניינה ברור, אנחנו מנסים לקבוע את מרב העובדות על פי מיטב הקריטריונים שעומדים לרשותנו ביחס לעובדות מוסכמות. ספרים וכתבי יד אלה הם עובדות מוסכמות לגמרי, טובות מאוד. כי ספר אתה יכול לתאר, ספר אתה יכול לאפיין, ספר אתה יכול להשוות לקודמה ואתה יכול לקבוע את השינוי שהוא מביא. ספרים אלה בהחלט נתונים היסטוריים חשובים, וכאמור, כשיש לך 12,270 ספרים, אתה מוכרח לברור מה מתוך הספרייה הענקית הזו אתה בוחר כדי לאפיין את נקודות המפנה. אני חושבת שעצם ההכרעה הזו, ליצור סדרה של כרכים, שכל כרך מבטא איזושהי קבוצה של ספרים, קבוצה של רעיונות, קבוצה של רגע היסטורי, היא בעלת חשיבות גדולה, איש לא עשה זאת קודם. כלומר, חוקרים גדולים עסקו בקבוצה מסוימת, באפיון מסוים, כששלום כתב את Major Trends in Jewish Mysticism, הוא בחר סך מסוים של פרקים, ובכל פרק, נאמר, 9 או 10 פרקים, הוא עסק בקבוצות מסוימות, אבל לא מתוך תקווה לחסות את 12,000 הספרים של תורת הסוד. פרופסור דן ניסה להציע איזשהו סוג של מהלך היסטורי שיכול לחלק את העושר העצום הזה, וכאן אני רוצה להתעכב על המילה סוד, תולדות תורת הסוד, תולדות זה היסטוריה בעברית. תורת הסוד, אפשר היה לומר, תורות הסוד, משום שאין שתי תורות סוד דומות זו לזו. הדבר הנפלא שעולה בבירור מהכרכים שפרופסור דן כתב, זו העובדה שכל ספר הוא עולם בפני עצמו. אין יותר חוגים, יש ספרים. כלומר, גם כאשר אנחנו מדברים על מקובלי פרובנס, או מקובלי גירונה, או חסידות אשכנז, למדנו מהכרכים האלה שכל סופר וכל ספר זה עולם בפני עצמו. כלומר, העובדה שהם גרים בשכנות או נמצאים בסמיכות גיאוגרפית או כרונולוגית, אין בה כדי להבטיח שום מחויבות לא לבני זמנם, לא לבני מקומם, לא לקודמיהם ובוודאי לא לאלה שאחריהם. הסוד שבתורת הסוד זו עוצמת היצירה שלא תאומן ממש, של העם היהודי, שמתחילה מההנחה הקדומה שאומרת שהלשון העברית היא לשון הקודש. מה פירוש לשון הקודש? לשון שאין לה סופיות, לשון אין סופית בצורה שאפשר לקרוא בה, לשון שאין סוף לפירושים שלה,
שטמונים בה, לשון שאפשר לומר עליה 70 פנים לתורה, לשון שמאפשרת מהרגע שספר יצירה אמר שהעולם נבנה בלמד בית נתיבות פליאות חוכמה, בשלושה ספרים, בספר, ספר וסיפור, בלמד בית נתיבות פליאות חוכמה שמורכבות מכף בית אותיות יסוד ועשר ספירות בלימה, מאותו רגע האדם הופך להיות שותף לבריאה, כי בבריאה של ספר בראשית אין אף אדם שיאמר שהוא שותף לה. על פי ספר בראשית, הקדוש ברוך הוא ברא את עולמו ויפה עשה, אלא שברגע שספר נחתם, מיד מתחילים היהודים לספר אותו מחדש. ספר היובלים, במאה השנייה לפני הספירה, מיד התחיל לספר מחדש ולשפר את ספר בראשית. הוא הוסיף את המלאכים, הוא הוסיף את השם, הוא הוסיף את לוח השמש, הוא הוסיף את הקשרים בין שבט לוי למלאכים, כל מיני דברים שספר בראשית איננו. כלומר, זה מלמד אותנו משהו. אין סיפור סגור, אין סיפור חתום. מותר לבעלי הסוד לספר מחדש כל פרק, החל מסיפור הבריאה וקלה בספר ויקרא, כל פרק מותר לספר מחדש. אין הסיפור החדש מבטל כלל וכלל את הסיפור הקודם, להפך, הוא מאשיר אותו, הוא מוסיף לו נופך, הוא מכניס אותו לארכיון האפשרויות המילוליות, הדמיוניות, המיסטיות, שעומדות לרשותם של המספרים הבאים. כל מספר וכל סופר, וכאן אנחנו מדברים רק בלשון זכר, כי אין לנו לצערנו סופרות ממין נקבה, לא בספרות הרבנית ולא בספרות הסוד, משום שרק גברים למדו, נשים לא למדו בלשון הקודש. אבל כל גבר יהודי שלמד לקרוא בלשון הקודש, עשוי היה, אם ליבו נטה לכך, לספר מחדש את הסיפור. כלומר, הסוד הראשון של תורת הסוד, זה סוד חירות היצירה, והוא נובע מהעובדה, שהלשון העברית נקראת לשון הבריאה. כבר ספר היובלים אומר לנו שהמלאך הפנים מלמד את אברהם אבינו את עברית לשון הבריאה. לשון הבריאה, כלומר לשון שהיא הרבה מעבר ללשון של קומוניקציה, ללשון של רישום, ללשון של סימון, לכל הדברים שכל הלשונות האחרות משמשות להם. הלשון העברית, והיא לבדה, היא לשון הבריאה. עכשיו, הבריאה היא מהלך הולך ונמשך, זה לא מהלך שמסתיים. מהרגע שספר יצירה אמר שהעולם נברא בשלושה ספרים, בספר, ספר וסיפור, או ספר מספר וסיפור, או ספר מספר וסיפור, כל מילה הרי ניתנת אצלנו לאפשרויות קריאה רבות, מאותו רגע שאנחנו הופכים לשותפים בבריאה, כי ספר מספר וסיפור, או ספר מספר וסיפור, גם אנחנו יכולים, גם אנחנו יכולים לחבר ספרים, כשם שאנחנו יכולים לקרוא ספרים, אנחנו יכולים גם לכתוב ספרים, והיהודים אהבו את החירות הזו יותר מכל חירות אחרת, וכדאי תמיד לזכור ולהזכיר, שהעם היהודי בילה את רוב שנותיו בגלות, במקומות שלא היה לו, לא מרחב של בחירה ולא מרחב של העדפה. רוב התחומים שהחיים משיקים אליהם היו נשלטים על פי תרבויות אחרות, ממשלות אחרות, מלכים אחרים, כנסיות אחרות. התחום היחיד שהעם היהודי זכה בו לחופש מוחלט היה חירות היצירה. כל אחד יכול היה לקרוא מה שהוא רוצה וכל אחד היה יכול לכתוב מה שהוא רוצה. אף אחד לא חייב אף אחד לקרוא את מה שהאחרים קראו, כתבו, אבל כל אחד היה רשאי לכתוב. כלומר, אם אנחנו מוצאים את ספר יצירה, וכידוע לכולכם שיש מחלוקת גדולה על זמן חיבורו, פרופסור ליבס אומר שהוא התחבר אולי עדיין בימי בית שני, פרופסור וייס אומר שצריך לאחר את זה, ויש עוד מחלוקות וחילוקי דעות שונים ומשונים. אבל לצורך העניין, בין אם הספר נכתב בראשית האלף הראשון, ובין אם הוא נכתב בתקופה המוסלמית, אין הבדל בדבר שזה ספר שהוא יחיד ומיוחד. מישהו כתב אותו, אין לנו מושג מי, אבל הספר עומד לפנינו והוא מלמד אותנו על עוצמת היצירה שתמונה בכל מילה בשפה העברית. הוא מספר לנו סיפור בריאה חדש לגמרי. הוא מדבר על בריאה באותיות, במספרים, וגם אנחנו שותפים לבריאה באותיות ובמספרים, וניצלנו את החירות הזו,
בצורה שאף עם אחר לא ניצל. יש לנו, אני הזכרתי כמה פעמים, את 12,270 ספרי הסוד והקבלה והמיסטיקה היהודית למיניה, אבל יש לנו כמובן עוד אלפי ספרים, בהלכה ובדרוש ובהגדה ובמדרש ובכל הסוגות הספרותיות השונות. אנחנו עם עשיר ביותר בדחף היצירה שלו, בחירות היצירה שלו, וביכולת לומר באופן חד משמעי ששום דבר איננו סופי. כל משפט, כל פסוק וכל ספר הוא רק פתיחה לדיון מחודש בכל. עכשיו, השאלה היא, מהו סוד? סוד מתחיל מזה שאתה מסרב לראות את העולם כמות שהוא, כאפשרות היחידה שעומדת על הפרק. לא את העולם ההיסטורי, לא את העולם המוחשי. בעלי הסוד בכל הדורות אומרים את מה שאמר הרמב"ן, דע לך כי הדברים כפולים. הסוד הוא שהדברים כפולים. אם נאמר את זה בלשון שלנו, כנגד ההיכל הארצי שאיננו, יש שבעה היכלות עליונים. כנגד הכהונה שבטלה מעבודת הקודש אחרי חורבן בית שני, יש את מלאכי השרת הנצחיים. כנגד המקדש יש את גן עדן. כנגד הזמן הרגיל יש את הנצח, כנגד המקום הרגיל יש מקומות מקודשים בעולמות עליונים. כלומר, כנגד כל דבר, או כנגד הפשט יש את הסוד. מעבר לכל דבר שידוע לנו בעולם החושים, או ידוע לנו במציאות הטקסטואלית, יש מרחב שלם של הסוד. והסוד איננו סופי, הוא מעין מעיין בלתי נדלה, שכל דור יכול להוסיף עליו, וכל דור הוסיף עליו, אלפי הספרים של תורת הסוד, מוכיחים את האושר ואת העוצמה האינסופיים של בנייה של מבנה של מציאויות סודיות. כלומר, אדם שקורא את עץ חיים, שכתב חיים ויטל לפי קבלת הארי, יכול להיכנס לעולם שלם שאיש לא ידע עליו קודם. אדם שקורא את הזוהר, נכנס לעולם שלם, שאיש לא ידע עליו קודם. עכשיו, גם אם נאמר אפשר למצוא משהו במדרש, וגם אם נאמר אפשר למצוא משהו בספרות האפוקליפטית, אבל איש לא יצר עולם שלם של עשר הספירות, ושל הדואליות, של המאבק בין הטוב והרע, של נאמר הסמאל והמיכאל בגלגוליהם השונים, ההנשה של הקדוש ברוך הוא, בעולם הספירות, וההעלאה של האדם, הרעיון שבני האדם יכולים להשפיע על עולמות עליונים, כל אלה דברים שאין להם תקדים. עכשיו, זה סודה של האגדה, וזה סודה של הקבלה. אתה לא חייב למצוא תקדים לדבריך, בניגוד להלכה שמוכרחה בכל טענה שנטענת להביא את מראה המקום שבימינו מתחיל הדיון, הספרות הקבלית לא צריכה להביא שום מראה מקום. כשבעל ספר יצירה אומר, בלמד בית נתיבות פליאות חוכמה, נחקק העולם, בכף בית אותיות יסוד ועשר ספירות בלימה, הוא איננו צריך להביא מראה מקום. הוא הראשון שידוע לנו, שעוסק במניין האותיות, בחלוקתן, בהגייתן. הוא הראשון שמזכיר את המונח ספירות, וכשהוא אומר ספירות הוא מתכוון רק למספרים. אבל ספירות המספרים שלו הופכות להיות לספירות כישויות, לספירות כמעונשות, לספירות כטעמי המצוות, לספירות ככניסה לעולמות עליונים. כלומר, אין סוף לחירות הסיפור. הסוד הגדול הוא שאין דבר שיש לו שורה תחתונה, אין סוד שאי אפשר לחדש ולספר אותו, אין מציאות שאין לה עולם כפול מנגד לה, לפי דעתם של בעלי הסוד. ואין שלב שאפשר להגיד, זה השלב האחרון. לכן, כאשר נאמר, נכתבת ספרות ההיכלות, היא ספרות פסאודו-אפיגרפית, היא מיוחסת לרבי עקיבא ולרבי ישמעאל, אבל אין לנו שום ראיה שרבי עקיבא ורבי ישמעאל של ספרות ההיכלות, הם בהכרח רבי עקיבא ורבי ישמעאל של המשנה והתלמוד. ייתכן שכן וייתכן שלא, אבל בין אם כך ובין אם כך, ספרות ההיכלות עומדת עמידה שלמה בפני עצמה, בין אם המשנה והתלמוד ישנם ובין אם אינם. מהרגע שבוחרים בעלי ההיכלות ברבי עקיבא וברבי ישמעאל, אותו רבי עקיבא שנאמר עליו, ארבעה נכנסו לפרדס, וברגע שהם בוחרים את רבי ישמעאל שנאמר עליו שהוא נכנס לקודש הקודשים ופגש את הקטריאל אחרי החורבן, אנחנו מבינים שאנחנו חוצים את גבולות הזמן והמקום.
כי רבי עקיבא של ספרות ההיכלות הוא רבי עקיבא מקדש השם, המרטיר. רבי ישמעאל של ספרות ההיכלות הוא רבי ישמעאל בן מקדשי השם. כלומר, מסורת מקדשי השם ומסורת ההיכלות היא אותה מסורת שאיננה מעוגנת בישויות ההלכתיות של חזל של רבי עקיבא ורבי ישמעאל. עכשיו, אני ודאי אינני באה להכריע, וגם פרופסור דן איננו עוסק בכך, אנחנו רק מצביעים על זה שאין גיבור ספרותי או היסטורי שאיננו יכול ללבוש ממדים חדשים לגמרי. כלומר, כשמדברים על תורת הסוד, אנחנו צריכים להבין, הסוד הוא שאין גבול שאי אפשר לחצות אותו בין ספרות להיסטוריה, אין סוד שאי אפשר, אין גבול שאי אפשר לחצות אותו, בכל מה שקשור לפסאודו-אפיגרפיה, לאנונימיות, למחברים אלמונים, לסיפורים אלמונים. הדבר היחיד הוודאי הוא שיש עוצמת יצירה אינסופית בכל דור ודור, שחוזרת ומספרת את הסיפור מחדש. כלומר, ספרות ההיכלות יכולה להיות בחזקת מעותקת, ומעותקת מחדש, ומפורשת מחדש. לאורך, היא התחברה באלף הראשון, אבל היא חוזרת ומעותקת ומפורשת ומובנית מחדש בספרות הסוד של חסידי אשכנז. וזו מצידה מנהלת דיאלוג עם ההיכלות שבספר הזוהר, ואלה מצידה יכולים להמשיך ולהתחבר בהמשך הספרות הקבלית. אבל הנקודה המכריעה היא מבחינתי שמילים ומושגים שמוצגים בספרות העתיקה כמושגים שאין להם קורלטיב אובייקטיבי, אין להם מתאם מוחשי בעולם הזה, יכולים להיות מסופרים כל פעם מחדש. אני אקח דוגמה אחת פשוטה שכולם מכירים. השכינה היא תרומה של חכמים ללשון העברית. המילה שכינה איננה נמצאת במקרא, אבל מאותו זמן שאין מקדש ולאלוהים קוראים מקום, נוצרים שני מושגים, שכינה ומשיח. משיח כמובן מצוי במקרא, אבל ההוראה החדשה של השכינה והמשיח, זו אלה מהתרומות של ספרות חז"ל. השכינה שהוצגה לראשונה במדרשים בכל מקום שגלו ישראל גלתה שכינה עמהם, הופכת להיות לישות בעלת משקל עצום בתורת הספירות. היא מעולם לא הייתה שייכת לספירות, היא הייתה שייכת למדרשי הגאולה, אבל המקובלים יצרפו אותה לתורת הספירות, ומה שמוצג ככל מדבר שראשיתו במגילת איכה, ומדבר במדרשי הגאולה, ומדבר בזוהר, הופך להיות מישות ספרותית עשירה ורבת פנים לישות מדברת. רבי יוסף קארו מדובב את השכינה כמי שמדברת בו ואומרת לו לקום ולעלות לארץ ישראל, ואלקבץ וחבריו בתיקון ליל שבועות שומעים את אותה שכינה מדברת. הנקודה שאני מבקשת להדגיש היא שמה שהיה מציאות ספרותית מדרשית שראשיתה בדברי חז"ל, הופכת להיות לישות מיסטית שהופכת להיות לכל מדבר שמנחה את גדול סופרי ההלכה של המאה ה-16, רבי יוסף קארו, בכתיבת הספרות המיסטית שלו. אני חוזרת ואומרת, המיסטיקה עוסקת בפריצת גבולות, בין עבר והווה, בין נוסח כתוב לנוסח בעל פה, בין דברים שהיו בעבר לבין דברים שמתחדשים בהווה. לכן כאשר הזוהר קורא לעצמו דברים חדשים עתיקים, כפי שחברנו דניאל מט הרחיב על זה, כשהזוהר קורא לעצמו דברים חדשים עתיקים, הוא אומר משהו מאוד נכון. כל מה שאני מחדש עשוי היה להיות קודם לכן, בין אם אני חידשתי ובין אם לא. ומאידך גיסא, כל מה שאני מחדש יכול להיות גם רק בפוטנציאל. הוא לא היה לגמרי מבואר, הוא היה רק מצוי באופן חלקי או מרומז. ואני פותח ומגלגל את הסיפור מחדש. כלומר, הסוד שבתורת הסוד הוא סוד היצירה, שאין לו סוף, סוד המשמעויות האינסופיות בלשון העברית, סוד הספרייה הענקית של תורת הסוד שמונה מאות אלפי עמודים, וסוד חירות הפרשנות שכל אדם שדעתו נוטה לכך, בין אם הוא משורר, בין אם הוא נביא, בין אם הוא מקובל, יכול לפתוח מחדש ולספר את הסיפור על פי דרכו. מותר לבעלי הסוד, כמו שאמרתי, היות והם פטורים מלהביא מראה מקום או תקדים או אסמכתה, הם יכולים להגיד, השמיעו לי מן השמיים, ראיתי בחלומי,
אמר לי מגיד, והם אמרו את זה, ובהרחבה, כלומר, הם לא מחויבים לשום מסגרת שטובעת עמידה היסטורית. ומאידך גיסה, דווקא כי הם לא מחויבים לשום קדמה היסטורית, הם יוצרים יצירה נפלאה. עכשיו, פרופסור דן לקח על עצמו למסגר את כל ההיסטורים האלה, כלומר, את אלה שהם מספרים על מה היה לפני הבריאה ומה יהיה באחרית הימים, מה היה בעולם המלאכים ומה יהיה בעולם הספירות. כל הדברים האלה הופכים להיות ממוסגרים בצורה עובדתית ככל שהעובדות ידועות לנו, ביחס לזמן הכתיבה, למקום הכתיבה, למורים של הכותבים, לתלמידים של הכותבים, עד המקום שהעדות ההיסטורית מגעת. כלומר, העשייה הגדולה שפרופסור דן ראוי לה לכל הברכות, היא לקחת את כל הדברים האמורפיים האלה, שכולם מצויים, מרחפים בעולמות עליונים, בהיכלות עליונים, בעולם הספירות והצחצחות, במקומות שהלשון העברית האינסופית בוראת. ולמקם אותם בתוך סדר היסטורי כרונולוגי רציף שאומר לנו מי קודם ומי אחר כך, מי משפיע ומי מושפע, מי מחדש ומי משנה, איפה השינוי, איפה התפנית, ועד כמה, וזה הדבר שמאוד הרשים אותי כשקראתי, עד כמה כל מחבר הוא עולם בפני עצמו, עד כמה כל מחבר רשאי לחלוטין לברום מחדש את תורת הסוד עד למקום שרוחו לוקחת אותו. על זה ועל עוד דברים רבים אחרים, אני אסירה תודה לך פרופסור דן, ואנחנו מכירים מזה 50 שנה, הרבה למדתי ממך, הרבה שמחתי ללמוד, ואני מקווה להמשיך ולקרוא בעבודתך ככל שתמשיך לכתוב. תודה רבה. תודה רבה רחל על הדברים המאוד יפים שמכריחים אותנו ללכת ולקרוא את הספרים, במידה ויש פה אחד או שניים שלא קראו במקרה, כן, אז בעקבות ההרצאה הזאת ודאי אנשים יגשו מיד לאותם כרכים. רק העיר אולי הערה מאוד קצרה כהערת שוליים לדברייך, שהם לא קשורים ממש, אבל בכל זאת, הספריית גרשם שולם, שמנתה מעל 12 אלף כרכים, מצויה בשני חדרים עמוסים לעייפה בגבעת רם. והסיפור הוא תמיד מסובך, כי העולם החדש רוצה צמצום. ודווקא התחום הזה, לאו דווקא מצד פורח, החוק. פורח, פורח. כן, פורח. יש אין ספור הדפסות של ספרים, שכבר ארבעה חדרים לא יכילו אותם. ומכאן קריאה גדולה, לא לצמצם, אלא להרחיב גם את הספרייה החשובה הזו, הראיה שמתוך קטלוג אפילו של הספרייה, ניתן להגיע ליצירות בפני עצמן. גם הקטלוג הוא כבר יצירה, אז אם יותר לי להוסיף עוד משפט אחד, 13 הכרכים שפרופסור דן נעמיד לרשותנו, סוקרים 100 שנות מחקר. מראשיתו של שולם ועד אחרון החוקרים, עד למקום שהכרך מגיע. ועל זה פרופסור דן ראוי לכל ברכה. היקף הסקירה המחקרית על כל אחת מהתקופות שהוא דן בהם, ועל כל אחד מהחיבורים שהוא דן בהם, אין לזה תקדים. וההיקף הזה של 100 שנות מחקר, משולם ועד לאחרון החוקרים בעשור האחרון, ראוי לכל שבח. תודה רבה, רחל. נעבור לדובר הבא, הוא הסופר חיים באר, איך אמנה את מעלותיו? פרופסור חיים באר, לא די למנות את ספריו כמובן, מוכרים, ואין אפילו ספר אחד שאפשר לומר, מחברים יהודים בדרך כלל מכונים על שם ספר אחד, כן? בעל שולחן ערוך, בעל ככה, בעל כך, אבל מה עושים עם חיים? חיים באר, זה יותר מדי ספרים. אז אני לא אמנה שום דבר, אבל בכל זאת, אולי, בכל זאת, ספר אחד נפלא, שראה אור לא מזמן, בשם חדרים מלאים ספרים. ניתוח של כמה דברים אצל עגנון, אבל רק בגלל השם כדאי לקנות את הספר. אבל אולי עוד ספר אחד, כן? מזיכרונותיה של תולעת ספרים, כן? רשימות חשובות שנתפסו בעבר וקיבלו עיבוד, גם פה די בשם כדי לרכוש את הספר. אז אני חושב
אלו כבר, זו הקדמה מספיק ארוכה, כן? כדי להציג את חיים באר המוכר לכולכם. והיום הוא ידבר על חוט של חן, הרהורים על מקומה של ספרות הסוד היהודית בספרות העברית החדשה. בבקשה, חיים. ערב טוב, פרופסור דן, אני שמח ומאושר שהזמין אותי לחגוג יחד איתך ועם כל חברינו וחברותינו את צאת כרך י"ג, הבר מצווה של הסדרה שלך, ואני רוצה להגיד לך שזה קצת מוזר, אני מרגיש אחד מהרפאים, כי לפי ספר דברים, הזמזומים הם הרפאים, ואנחנו כולנו זמזומים, אנחנו כולנו עכשיו בזום, ואני מקווה שדבריי בכל אופן יגיעו היטב לאוזניכם. אני מודה לך, יונתן, חברי הטוב והיקר, ואני מודה לקודמיי על דבריהם החכמים. את מי אני מייצג? אני לא מייצג את החוקרים, את חוקרי תורת הסוד. אני גם לא מכניס את ראשי בין הערים, לא רק שני ערים, אלא הרבה יותר ערים ביבמות. מדובר שם על צרת הבת, אז אני, ושם אומר רבי יהושע שהוא לא יכניס את עצמו בין שני ערים. אני לא מתכונן להכניס את עצמי לא רק בין שני ערים, אלא בין ערים רבים, כפי שאמרתי. אני מייצג בעצם גם לא את הקורא המשכיל, אני מייצג צרכנים. אני מדבר על אחד, אני צרכן של הסדרה של יוסי דן. אני מרגיש שהספר מביא לי תועלת. איך אני קורא אותו? כאן אני ארשה לעצמי לצטט דברים שכותב נתן זך בשיר, שלושה שירים שהוא פרסם בכל החלב והדבש. השירים נקראים שלושה שירים מן האנציקלופדיה, שיר אחד על אלדורדו, שיר אחד על גמל המלך שלמה, שיר אחד על גיבונים, והוא כותב למטה בתחתית, ברשותה האדיבה של האנציקלופדיה העברית, שמתוכה ציטטתי כאן ישירות לצרכים לא מדעיים. זאת אומרת, אני צורך את ספריו, את הסדרה, את תולדות הסוד העברית, תורת הסוד העברית, אני צורך כסופר או כאדם שכותב. ואני חושב שמבחינה הזאת הוא תרם תרומה, הוא תורם תרומה עצומה. אני אנסה לדמות לכם איך נראה העולם שאני עובד בתוכו, והעולם שאני עובד בתוכו הוא כמו מקווה, מקווה טהרה. אתם יודעים שמקווה טהרה, רק ככה בקווים כלליים, הוא מורכב משלושה חלקים. יש החלק האחד המרכזי שהטובל או הטובלת טובלים בו, זה בור הטבילה, ויש אוצר הזריעה, ששם נגרים המים שיחליפו את המים הלא מספיק נקיים של בור הטבילה, אבל בצד יש בור נוסף שנקרא אוצר ההשקה, ושם כולו אך ורק מי גשמים, מים לא שאובים. ויש צינור השקה בין הבור המרכזי של הטובלים לבין המקור הזה, ששם יש מים איכשהו נמצאים. למה אני מדבר? כשאני יושב ואני עובד על רומן, אני כותב טקסט, אני בעצם לוקח, החיים שלי, החיים הזורמים, זה אוצר הזריעה, זה מקום ש מהברז ומים נוספים, וכל זה המים. השדה השולחן שלי הוא בור הטבילה, אבל אני זקוק, או כל יוצר זקוק, או אני מניח שכל יוצר זקוק לאוצר מהגשמים, למשהו מאוד עמוק, משהו שהוא ודאי, הוא קיים, ומתוכו יש צינור השקה. עכשיו לנו, ולא במקרה דובר על העברית, אני מדבר על ארון הספרים היהודי,
יש לנו האנשים שכותבים טקסטים, וזה מימים ימימה, יש לנו כמה, יש לנו כמה אוצרות השקה. יש לנו שם, קודם כל ניקח את את המקרא. אני חושב שבלי המקרא, בלי נוכחותו האינטנסיבית והמסיבית של המקרא בחיי הסופרים, חלק ניכר, חלק ענק מהספרות העברית לא הייתה נכתבת. תשימו לב, קחו למשל את שני הכרכים שהוציאה מלכה שקד על לנצח הנגנך, על דמויות מקראיות כפי שמשוררים ומשוררות עבריים תיארו אותם, כתבו עליהם, כתבו על עולמם. תחשבו רק על רחל, כשהיא אומרת איש ונבוא לו על ארץ רבה. בעצם בלי המקרא השיר הזה לא היה נכתב, ועדיין לא היה נכתב כך, על עצב נבו. ואני חושב, תחשבו עד כמה המעגלים האלה הם זורמים, וכשיעקב בליטשטיין עליו השלום הוציא ספר על מדרשי חז"ל, על מותו של משה, הוא קורא לזה עצב נבו. שימו לב איפה הצירוף עצב נבו, הוא לוקח אותו מרחל המשוררת. אבל רחל לא הייתה כותבת, לא את רחל אין דמה בדמי זורם, והיא לא הייתה כותבת, היא לא הייתה כותבת את מיכל אחות רחוקה, בלי נוכחותו המסיבית של המקרא. הייתי אומר, זה לא רק המקרא. ואז אנחנו מגיעים לנוכחותה של ספרות חז"ל לכל אורך היצירה. כשהאגדת סבלה מסבל נוראי, בגלל שגם המשכילים וגם הלמדנים התייחסו אליה בזלזול. המשכילים כמובן כי זה סיפורים מטופשים וכולי, ומה יש לעסוק בהם, ומצד שני הלמדנים דיברו ככה אגדת, עין יינקב, יהודים של עין יעקב. ועד שהגיע ביאליק והעמיד את המפעל המרכזי שלו, במקביל עשה את זה גם ברדיצ'בסקי, אבל ההשפעה של ברדיצ'בסקי לא הייתה גדולה, וביאליק העמיד את ספרות חז"ל לצורכי היוצר העברי. אני יכול להראות לכם, אני יכול להוכיח, ולא כאן המקום ולא הזמן, להראות כיצד למשל משה שמיר, כשהוא כותב סיפור על אלישה בן אבויה, והוא כותב, השם הסיפור הוא על סוסו בשבת, הוא מסתמר רק על ספר האגדה, כי יש אגדות נוספות שמצויות במקורות, והן לא מופיעות בספר האגדה, ומשה לא הכיר אותם, משה שמיר לא הכיר אותם. אם הוא היה מכיר אותם, הוא היה נותן לזה ממד אחר. למשל, אם הוא היה מכיר את סיפורו של אלישה ממסכת חגיגה בתלמוד הבבלי, אז התמונה הייתה שונה, זה אלישה שונה לחלוטין. אני יכול להראות את זה, למשל, בסיפור נוסף של בסיפור נוסף של דוד שחר על חייו ומותו של אביי, שגם שם אני יכול להוכיח בבדיקת הסיפור זה שהוא הסתמך על ספר האגדה. הגיבורים התלמודיים לא מעט בזכות ספר האגדה. יש לנו שירה עצומה על אלישע בן אבויה, על חוני המעגל, על ברוריה, על רבי מאיר, על רבי עקיבא, על מה שנקראת רחל, אשתו, שמה לא ברור אם הוא היה בכלל רחל. זאת אומרת שספר האגדה עשה מהלך תרבותי חשוב מאוד, שהוא פרץ או הנגיש את ספרות חז"ל לצורכי היצירה החדשה. דבר דומה קרה למשל לספרות החסידית. הספרות החסידית, סיפורי החסידים, בזכות מאספים, מאסף של בובר,
אור הגנוז, הרב זווין, סיפורי החסידים של הרב זווין, באר חסידות של שטיינמן, סיפורי רב נחמן שיצאו במהדורות, כל אלה הפעילו וסייעו לסופרים לכתוב ולהרחיב את גבולות עולמם. הייתי אומר, הגורל הכי פחות טוב בארון הספרים היהודי ולספרות הסוד. פרופסור אליאור רחל אמרה, סיפרה על המספר העצום של הספרים שעוסקים בתורת הסוד, ואנחנו, זה בעצם אוצר גדול מאוד, שאין לנו שום אפשרות להגיע אליו, או לא היה לנו אפשרות להגיע אליו. תחשבו על ספר הזוהר, המהדורה של נחובר וטישבי, שזה נתן משהו, ואני יכול לראות את ההשפעה של הדברים האלה על הספרות העברית החדשה. אני חושב שמה שעשה לנו, ותראו, החולשה, אם יש נקודת תורפה או חולשה בספרות העברית, הנקודת התורפה זה שהיא ריאליסטית מדי, שהיא עוסקת בעולם כפי שהוא. אין מעטים המקומות, תרצו, כמו 100 שנים של בדידות, האזור שהספרות לוקחת תנופה החוצה. מי שזיהה את זה וגילה את זה, היה, אני חושב, שאם צריך לחשוב מה חשיבותו הגדולה, מה המקום שלו בספרות העברית, זה עגנון, שעגנון מספר מעצמי אל עצמי, הוא כותב כך. ראשון לכולם הוא אומר, מה השפיע עליו כשהוא היה ילד? ראשון לכולם היה מעשה גדול ונורא של רבי יוסף דלרנה, שנתאמץ להביא את המשיח על ידי צירופי שמות והשבעות. לימים כשצלחה לאירוח השיר, קבעתי את מעשיו בשיר ובחרוזים. ואז הוא מספר סיפורי מעשיות של רב נחמן, קראתי בלשון הקודש, קודם שקראתי אותם בלשונו של אותו צדיק, את שבחי הארי וכו' וכו'. אני חושב שעגנון, הפריצה הגדולה של עגנון, היא בסיפורי ספר המעשים, ששם לאט לאט הוא מתחיל למוטט את הריאליזם, למוטט את התמונה, הייתי אומר, המסופרת כמו שצריך, והפריצה הגדולה שלו היא בתמול שלשום. תמול שלשום, לכאורה, אם תמול שלשום היה רק סיפורו של יצחק קומר עלייתו לארץ, זה היה סיפור הגירה שיכול לעמוד על מדף אחד עם כל הצליפ של רוט ואחרים. מה שהוא, הכנסתו של הכלב בלק, עם כל מה שבלק נושא על גבו, את כל המטען שהוא נושא על גבו, אני חושב שזאת פריצה אדירה, שמעלה אתמול שלשום בכמה וכמה קומות מעל הספרות שנכתבה עד אז. ואשר על כן, אני חושב, תראו, יש שולם עסק ברבי גדיאל התינוק, אבל יש לנו עוד, תראו, ישנו חנן שילו שכתב עבודה גדולה בדוקטורט שלו על עגנון וספרות הקבלה, אבל אני חושב שעגנון ידע את הסוד, והסוד הוא שלא צריך להשתמש בכל המים של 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 אוצר ההשקה, אלא צריך צינור דק להשתמש בחלקים. זאת הייתה הגדולה של עגנון. כל מה שאני אומר לכם עכשיו, זה בעצם שפרופסור יוסף דן, בסדרה שלו, שאני מקווה שנזכה כולנו, שהוא יזכה להמשיך ולהוסיף לה עוד ועוד כרכים, כי אני מחכה לצורך העניין, אני ויונתן מחכים למשל, איך פרופסור דן יתאר את המקובלים של, הייתי אומר, של הדורות האחרונים, שאתה יונתן כתבת עליהם, ברחובות הנהר ודברים אחרים,
אבל הוא מעמיד לרשותי, ואני מוכרח להגיד לכם, שאני קראתי את זה, את הספר, את הכרך הנוכחי, כמו שקראתי את הקודמים, מבלי להיכנס לשאלות המחקריות שאבישי העלה אותם, ורחל העלתה אותם, ואני מבין שעל זה קיימו דיון, אני ממש נכנס לזה כמו אחד שמחפש, מחפש מטריאלים. סופר הוא אדם שמחפש מטריאלים כדי להמשיך ולעשות איתם משהו חדש, ואני רוצה להגיד לכם שמבחינה הזאת, הקטעים המצוטטים שיוסי דן מביא אותם, הם מזור לנפש. אני מוכרח להגיד לכם, אני את פרופסור יוסף דן מכיר מ-1963. אני אז עבדתי במחניים, ואני הייתי אצלו בביתו מול הר הרצל, אני חושב שאז הוא גר שם, ואני מאז, אין ספר, גם על המנדרין וגם על ספרות הסוד וגם על הנובלה החסידית, אני חושב שהוא מעשיר אותנו כחברה, אבל אם אני מייצג את מה שנקרא אלה של המושכים בשבט סופרים, הכותבים, אני חושב שהוא מעשיר אותנו, פותח לנו עולמות, הוא כפתחו של עולם. ועל זה אני רוצה להודות לו, ואני שמח על הערב שאנחנו עורכים, אנחנו עורכים כולנו, ואנחנו שמחים איתו. תודה רבה. תודה רבה, חיים באר. בארכיון תשבי, בספרייה הלאומית, יש מכתבים מעניינים שרובם חסויים, חלקם גלויים, ומה שגלוי הוא גם מעניין. ויש מכתב אחד שכותב לו, לא משנה מי, אני לא אזכיר את השם, סופר ידוע, שעשה גם קצת בציור, שכותב לתשבי שאחרי יציאת ספר משנת הזוהר, והוא אומר, הספר הזה מעורר אותי ליצירה רליגיוזית מיסטית. כן, זאת אומרת, הסופר צייר קורא ספר מחקר, הוא מתעורר ליצירה מיסטית, ותשובתו של תשבי שיש לנו טיוטה שלה, היא מדהימה, הוא נבהל עד עמקי נשמתו. והוא אומר, לא לכך התכוונתי. אבל אתה מחדד פה נקודה אחרת לחלוטין, שכמובן ספרים מחקריים חייבים, לדבר גם אל קהל שהוא מעבר לקהל החוקרים המצומצם. הספר המחקרי צריך לעורר גם סופרים, גם משוררים, גם ציירים, וגם סתם אדם שחפצו בידע, כן? אז זה דבר מאוד חשוב, ואני מודה לך שהקטע על קודקודה של הספרות העברית, ועל הצורך לשוב אל הטקסטים מספרות הסוד היהודית. אני מודה לשלושת הדוברים, ואני מאוד שמח להזמין את פרופסור יוסף דן לשאת דברים לסיכומו של הערב. תודה רבה יונתן, תודה רחל, תודה חיים, תודה אבישי. אני רוצה לומר משהו על העתיד להיות בהמשך עבודתי, אבל תרשו לי לומר כמה דברי תודה, קודם כל לקרן ארקדיה בלונדון, ומנהליה ליזבט ראוסינג ופיטר בולדווין, שתומכים במפעל ו... בהרבה הרבה ממה שנעשה, בזכות נדיבות ליבם. אני מודה למרכז שזר, ליושב ראש אודי פראבר, ולמנכ"לית מיכל, וגם למנכ"ל הקודם, צבי יקוטיאל, הידוע בשם קוטי, שהניח את היסוד לכל המפעל הזה, וכמובן לישראל חזני העורך,
וליחזקאל, חובב המתקין שערך את הדברים לדפוס, ולנועה וחיה וכל הצוות, וגם לתודה מיוחדת למכינת המפתח, כן, הגברת קאנו ובעלה, ועודד פורט, דוקטור עודד פורט, עזר מאוד בכרך הקודם, אבל תודה גדולה ביותר ליד ימיני נעמה בן שחר, שמלווה אותי בכל דף ובכל פסקה, והרבה דברים קיימים רק בזכותה, וכמובן למירי שלי, פרופסור קובובי, שצופה בנו כעת מרחוק, והעידוד שלה תרם הרבה מאוד. לפני כמה שבועות שאלה אותי חברה טובה, שאלה נוקבת, אם היית צריך לקחת כרך אחד מכל הכרכים האלה, אחד בלבד איתך לאי בודד, איזה כרך היית לוקח? עניתי לה מיד, בלי רגע של היסוס, כרך 14. הכניסה לזמן החדש, כלומר, הוא עוסק בתקופה של דור הגירוש, וההתבססות של התסיסה המשיחית בדור הגירוש ואחריו, זאת תקופה כל כך מפתיעה, כשאתה מסתכל מבחינה היסטורית על רקע של מאות שנים, פתאום מתחברים דברים מפתיעים ביותר. אני אתן רק דוגמה אחת, שמצאתי כשאני עוסק בראשית הזמן החדש, אני יכול לומר לפעמים משפט שאי אפשר היה לומר אותו קודם על ימי הביניים. והמשפט הוא, והשפעת הדברים ניכרת עד היום הזה ועד בכלל. כלומר, מסוף המאה ה-15 וראשית המאה ה-16, אנחנו נכנסים בתולדות תורת הסוד לעידן שהוא רלוונטי לימינו אלה, גם לקודמים כמובן, אבל שראוי לקחת אותם בחשבון גם בימינו אלה. אני אתן רק דוגמה אחת, יש כמה וכמה דוגמאות. כשמסתכלים על תורת הסוד בימי הביניים, אחד הדברים המופלאים ושמפתיעים כל פעם מחדש, זה הקנאות של הכותבים לאנונימיות והסתרה של אישיותם. אם אנחנו חושבים שבכל תופעה ספרותית יש מאזן בין המחבר לבין התוכן, או במקרה שלנו, בין הקבלה לבין המקובל. בימי הביניים היה להם ברור לגמרי, כמעט לכולם, יש קצת יוצאים מן הכלל, היה ברור להם שהקבלה היא עיקר, ואילו המקובל איננו אלא כלי שמביא את הדברים, ושראוי לא לדבר עליו וראוי להסתיר אותו. כך שרוב החיבורים הם אנונימיים, יש חיבורים שהם נושאים שמות בדויים, יש פסאודו-אפיגרפיה, וכולם אולי פרט לאברהם אבולעפיה, לא נתנו לנו שום רמז ביוגרפי, כן,
אתה לוקח חיבורים מן החשובים ביותר, כמו מערכת האלוהות או ספר התמונה, שהם אבני יסוד, ושאין לנו שמץ של מושג מי כתב, מתי, היכן, מי היו מוריו, מי היו תלמידיו, איננו יודעים דבר, וכך במידה רבה לגבי רבים אחרים. וכשאתה מתקרב לסוף המאה ה-15 ונכנס למאה ה-16, פתאום יש לך דמויות, יש לך שמות, כן? רבי אברהם ורבי אליעזר הלוי, יוסף דלריינה, אחר כך שלמה מולכו, דוד הראובני, כן? וקצת יותר מאוחר כמובן, יוסף קארו, הארי, ומתחילה להופיע הגיאוגרפיה, כן? לגבי הארי, למשל, הסיפורים עליו קדמו להשפעתה של תורתו. כלומר, המאזן בין הקבלה לבין המקובל השתנה לגמרי. המקובל תופס מקום נכבד יותר ויותר, מבלי למעט בדמותה של הקבלה. אם אמרתי עד היום הזה, אנחנו הגענו בדורות האחרונים לכך שרק המקובל החשוב והקבלה איננה קיימת או איננה ידועה או איננה מספרת. כן? אלה המכונים מקובלים ברחובות היום, כן? הם אנשים שקוראים להם מקובלים, אבל קבלה אין להם. בחסידות הצדיק הוא העיקר, דמותו, הסיפורים עליו, הכריזמה שלו, הם הגורמים הקובעים, כן? ויש מהם שיצרו גם תורות, ויש מהם שבכלל לא. כך שהחל מסוף המאה ה-15, מן המשבר הגדול של הגירוש והשמד, בעיקר השמד משמעותי, אנחנו נמצאים ברצף שבו הקבלה פרצה את הגבולות של האנונימיות והאזוטריות שלה, והולכת ונעשית לתיאולוגיה השלטת, וזה אחרי אובדנה של הפילוסופיה היהודית, שמקובלים ואחרים האשימו אותה בכך שהיא גרמה לחולשתה של יהדות ספרד ולשיעור הגבוה מאוד של המשומדים שנקרו בה. כך שמן המאה ה-16 באופן מתגבר והולך, תורת הקבלה, בייחוד קבלת הארי, היא המשנה התיאולוגית היחידה של האורתודוקסיה היהודית. מאז הארי לא קם מי שהציג שיטה רעיונית אורתודוקסית לגמרי, ושליטה בסידורי התפילה, בהגות, במעשה, כאשר השבתאות והחסידות הן הסתעפויות מתוך תורת הארי. מה שאני רוצה לומר, ובדברי התודה לאלה שמצפים לכרכים הבאים, בעוד שהכרכים של ימי הביניים, אפשר לראות בהם מעין תקופת הריון במסתרים, ובדור הגירוש ואחריו, זוהי תקופת הלידה, עם צירי הלידה, חבלי הלידה, הקשים והיסורים, אבל שמתוכם נולדה תורת הסוד בתור הכוח הדומיננטי במחשבה היהודית.
ומי ייתן ויהיה לי הכוח להציג את הדברים בפירוט השלם ובצורה מקיפה שהדברים ראויים להם. שוב תודה לכל הדוברים, תודה לאיחולים. קיבלתי עידוד בערב הזה, ואני מקווה שגם היחסים בינינו וגם העבודה תימשך למרות כל התלאות שמסביב. ערב טוב ותודה לכולם. תודה רבה, פרופסור דן. אני מאוד מודה לך, בוודאי בשם כולם, לא רק על הכרכים שכבר קיבלנו, אלא גם על אלו שהובטחו לנו לעתיד לבוא, וכמובן שכולם מאחלים לך הרבה כוחות, וזה לא רק כוחות פיזיים, זה כוחות נפשיים לכתוב יצירה כל כך גדולה, ואנחנו יכולים לעודד אותך בזה שהכוח של הקוראים גם גדול, זאת אומרת, אתה צריך לדעת שישנם קוראים רבים המצפים, כן? אז הם, אני מקווה שהקוראים ידחפו גם לזירוז הכרכים הבאים. כמובן אני אזכיר שי"ג הכרכים הם לא דבר מבוטל, והם קיימים באופן פיזי, כן? ניתן לרכוש אותם במרכז זלמן שזר, כן? זה לא דבר מסובך, כן? אז מי שאין לו את הכרכים עדיין יכול להשיגם. אני מודה מאוד לכל הקהל, ואני לא מסופק שבשנה הבאה אנחנו ניפגש שוב ונחגוג את הכרך הי"ד, ונוכל לצפות ולדחוף לקראת הכרך התדוו, כן? שיבוא גם הוא במהרה בימינו. תודה רבה, פרופסור דן, תודה רבה לכל הקהל, לכל הדוברים, וניפגש עוד בוודאי בקרוב. תודה, פרופסור דן, חוויה. תודה רבה לכולם, ערב טוב. תודה רבה, ערב טוב. היי, רחל אליאור, תודה רבה לך. דרישת שלום חמה. תודה, פרופסור דן, שהייתי תלמידה שלך בשנות ה-70, כש-300 תלמידים היו באמת בקהל. ערב טוב, תודה רבה, להתראות. להתראות.